טוב, אם אתה מצליח לפתוח לי אגדי, אתה זוכה ב5 שקל. יאללה. זה נקודת כוח. זה נקודות, סבבה. נקודה, בוא נראה עכשיו. הנה, בוא ננסה לפתוח את זה. 4 לחיצות. שמע, מקווה שאני אזכה, מה אני אגיד לך? איי, לא זכית. אם אתה מצליח לפתוח אגדי, אתה זוכה ב5 שקל. אם אתם גם רוצים לזכות ב5 שקל, תנו לייק וירשמו כמנוי. ונפגש ברחוב, ומתי שנהיה, אני אתן לכם לפתוח אגדי ואולי תזכו ב5 שקל. שבת השלום. עוד אחד? עוד אחד? עוד אחד. איי. נועם, אם אתה מצליח לפתוח את הכוכב הזה, אתה מקבל 5 שקל. עוד אחד. תודה רבה, עוד 2. עוד אחד? קלקלת. אף אחד מפה לא יצטרך לפתוח לאגדי ולזכות ב5 שקל. מה ההיגיון בזה? הכל בכסף.